הגדרתי את החיים של רונה רמון כטרגדיה בממדים תנכיים, אבל גם כגבורת רוח בממדים תנכיים. האובדן של אילן ושל אסף, האובדן של חיה בגיל צעיר, אלה מהלומות איומות למשפחה מופלאה. אבל מה שכבש את הלב אצל רונה זה היה גם הצד השני של המטבע הקשה הזה. וזה הדרך שבה היא התייצבה במלוא קומתה, זקופת גב, והמשיכה לפעול, לא רק רעיה שאיבדה את בעלה וכאם שאיבדה את בנה, אלא כמנהיגה, מנהיגה שנרתמה ורתמה את עצמה ואחרים כדי להמשיך בעשייה, ביצירה, במנהיגות, בטיפוח המצוינות, בטיפוח הגאוניות והיכולות שתמונים בתוך העם שלנו, ואולי בכל אחד מאיתנו, ולהעלות את זה מעלה-מעלה. הייתה בה אופטימיות, כוח עשייה, כוח עמידה, כאם שמכנסת תחת כנפיה לא רק את משפחתה המופלאה, אלא רבים רבים בעם וגם בעולם. והעשייה הזאת, והרצון גם לייצר גוף וכלים שימשיכו את הרוח הזאת, זו אולי התרומה הגדולה ביותר שלה. אבל היא נכנסה ללב של כולנו, איך יכול להיות אחרת? ואני אומר בשם כולנו, תמיד נזכור אותך ותמיד נשאף ללכת בדרכך. יהי שלום, רונה רמון.